בוקר טוב לכולן, אני אעשה פה סרטון הסבר קצר של רוטל. אז בעצם זה המסך הראשי, לאחר שנכנסנו דרך הקישור הזה הגענו לפה. איך זה עובד? יש פה ממש גריד, כזה לוח שאפשר לזוז בו, להתהלך בו, להגדיל אותו, להקטין אותו, ממש נחמד ונוח לשימוש. ומה אנחנו צריכות לעשות כדי להיות חלק ולהשתמש ברוטל? קודם כל אנחנו נרצה ליצור את עצמנו, ליצור ישות. אז יש פה כפתור, Add Entity, נלחץ עליו. פה אפשר להוסיף את הפרטים האישיים שלנו. נקרא לה משתתפת מתל אביב, שתורמת בתמיכה. זה חשוב, ופה תוסיפו את הקישור ללינקדאין שלכם. אחר כך, ברגע שאני לוחצת על Save, ייקח לו רגע לטעון, והוא יראה לי את משתתפת, מה שיצרתי. עכשיו, בגלל שזה לוח, אני יכולה ממש להזיז כל אובייקט, לשים את משתתפת מתחת לטל, שיהיה לה ככה מקום נוח, ולקשר לאלמנטים. לדוגמה, אני מרגישה שמשתתפת היא מאוד פוגעת במטרה, יש לה את זה. אז אני אבחר את האימוג'י הזה, ואשים אותו על משתתפת. ברגע שאלחץ על Save, ייקח לו רגע, והוא יקשר לה את האימוג'י. עכשיו, המיקומים של האלמנטים שנוסיף הם רנדומליים, אז אני אוכל לגרור את האימוג'י שיהיה יותר קרוב למשתתפת. בנוסף, אני יכולה ללחוץ על Write Something Nice, וממש להוסיף למשתתפת. את מצחיקה, לדוגמה. בוא נפרגן למשתתפת, היא עושה עבודת קודש, ובאותו אופן הוא יוסיף לה את זה. פיצ'ר נוסף שיש לנו זה Add Image, אז גם נלחץ פה, נבחר קובץ. אל תשאלו למה יש לי את התמונה הזאת על המחשב. וגם את Wanted נוסיף למשתתפת כי היא ממש רצויה. בסדר גמור, אני פה בלי עכבר, אז הזום לא הכי כיפי, אבל גם את זה אני יכולה למקם איפה שאני רוצה ביחס למשתתפת, עדיין יכולה להזיז אותה, מה שנקרא למשוך בחוטים, ואלה הפיצ'רים המרכזיים באפליקציה. אני מקווה שזה נתן כזה רקע כללי, וכמובן שאם יש לכם שאלות או רעיונות, אני מאוד אשמח שתכתבו לי. אם אני רוצה למחוק את משתתפת, כי למשתתפת יש כבר פרטים חדשים, היא רוצה לעדכן את הלינקדאין שלה וליצור מחדש, אני לוחצת פה על כפתור ה-X ו-Delete.